הזמרת יוצרת קרן פלס ממשיכה להתנסות ולהגשים חלומות. חיים, חיים. אחרי שחשפה את חייה בסדרה מחוברים, פלס המשיכה ליעד הבא, וחייתי מחכבת על המסך הגדול עם תפקיד קולנועי ראשון בסרט החדש הארוחה, לצידם של אישי גולן ועודד מנסטר. אמנם היא לא שיחקה, אבל היא בן אדם מאוד מוכשר, מאוד מצחיק, שנון, חכם, פעלתן, וזה כל מה שצריך. היה לי פעם פופיק. נראה לי הבטן בעלה אותו. לפעמים בסרט אתה אומר נחדש, בוא נפתיע בקאסט שהוא לא צפוי. באמת יצא לי ככה לגעת בהרבה תחומים, אבל אף פעם לא שיחקתי בסרט. מרתק אותי לצלול לתוך עולם חדש, וקולנוע זה עולם חדש לגמרי. שרה לכם בהפסקות? בהפסקות שרה כל הזמן. איך שעושים קאט, היא מתחילה לשיר. שרה בעיקר שירים של מירי מסיקן. ועומר אדם, נגיעות, נגיעות, נגיעות פה ושם. יעלוש, את בת 40, אין לי איך לנחם אותך. את גם נראית בת 40. מולד שמח. חיים. חיים. הסרט מגולל את סיפורם של זוג בורגני מצליח, שיש לו הכל חוץ מאהבה, עד שהם פוגשים זוג עולים שאין לו כלום מלבד אהבה. אתה נשוי בסרט לקרן פלס? היה לנו איזה חיבור מדליק כזה. מה לעשות שהיא שמה בוגדת בי, אבל לידיים טובות של אישי גולן. תודה, זה מחמאה, נכון? נראה לי שזה מחמאה. כן, כן. אז... לא יודע איך להגיב לזה. זה מדובר בסרט, כן, אנחנו זוכרים שזה סרט, זה לא זה, וכן, זה מאוד, האמת שזה כיף, כיף גדול להיות המאהב של קרן בסרט. מרשים. מי הדוגמנית? לחשוף את עצמך מול מצלמה זה לא פשוט, אוקיי? לקח לי מלא זמן עד שאני בכלל הסכמתי ללכת לתפקיד הזה, אבל חשבתי שתפקיד שווה את זה, וזה גם לא ירום בוטה. היית יכול להיות צייר של מודלים? תראה את הלוק שלו. זה לוק של פורטרטים בעירום, תראה את אישי. משהו במיסטיות שלו, בניגמטיות שלו. להיות מודל עירום, היית יכול להיות? אני זוכר שהייתי מודל עירום, כשהייתי כזה ממש צעיר. ולמדתי בתלמה אלין, והיו לי מלא חברים ציירים וציירות. חשבנו שאנחנו מאוד מתקדמים ובוגרים. הציורי עירום שלי מסתובבים אי שם, כן.